חודש כולם, ואיזה כיף שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. לא באמת חשבתם ששבוע הבא יום אהבה ואני לא אצלם לכם סרטון חדש. השבוע החלטתי לשתף פעולה עם חברים שלי ולהכין לכם מתכונים למארז יום אהבה מושלם, שאתם בבית תוכלו להכין מארז בעצמכם. אז היום אני הולכת להכין מתכון, ואת שאר המתכונים למארז תוכלו לראות באינסטגרם של תומר רומנסקי, דורין כהן ושני קידר. המתכון שלי למארז זה מגנום כדורי שוקולד היסטרי. לא רק שזה ממש ממש טעים, זה גם כל כך קל להכנה ובעיצוב מטורף ליום האהבה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים פשוט, תמשיכו לצפות. אז נתחיל בלשבור חבילת ביסקוויטים, שרבול של פטיבר, אני עשיתי את זה במעבד מזון, אבל אתם לגמרי יכולים לעשות את זה בסקית עם מערוך, זה לגמרי בסדר. בקערה נשים 200 גרם שוקולד חלב, 150 מיל שמנת מתוקה ו-100 גרם חמאה, ונמיס כדקה במיקרו. נערבב עד להמסה מלאה. נוסיף את הביסקוויטים השבורים ונערבב עד לאיחוד. לאחר שהתערובת אחידה, נכניס למקפיא לחצי שעה. לאחר חצי שעה יהיה לנו נוח לעבוד עם הבלילה, ונכניס לתבניות של מגנום. אני יוצרת גומה באמצע ושמה ליבת נוטלה, זה הולך להיות סופר סופר טעים. ונסגור בעוד תערובת כדורי שוקולד ונהדק היטב. אני חוזרת על הפעולה עם כל התבנית. המתכון מספיק ל-16 יחידות, שזה שתי תבניות מגנום. כשסיימנו למלא את התבנית, נכניס מקלות בצורה כזאת, ונכניס למקפיא לפחות ל-3 שעות. לאחר 3 שעות נוכל לחלץ בצורה כזאת, ותראו איזה מושלמים. ונעבור לציפוי. בקערה נמיס 300 גרם שוקולד לבן, אני השתמשתי בלובקה, בפולסים של 30 שניות במיקרו, עד שכל השוקולד נמס. נוסיף 30 גרם חמת קקאו מומסת או 3 כפות שמן ונערבב לאיחוד. נעביר את השוקולד לכוס צרה בצורה כזאת ונטבול את הכדורי שוקולד הקפואים. ננער טוב טוב ונניח על נייר אפייה. כדי ליצור צורה מגניבה העברתי קצת מהשוקולד לקערה חדשה וצבעתי בצבע מאכל לשוקולד. אני מזגגת בכוס ואני טובלת את המגנום. שימו לב שעשיתי גם בצורה של גלים, בצורה כזאת, ותראו כמה שזה יפה הדוגמת שיש הזאת. כדי ליצור אותיות, אני פשוט לוקחת תבנית סיליקון של אותיות, ומזלפת מהשוקולד לתוך האותיות. מכניסה למקרר ל-5 דקות. ועכשיו זה הזמן להשתעשע ולהתפרע ולעצב את המגנומים שלנו. אני מזגגת את השוקולד האדום, מוסיפה סוכריות לבבות ופנינים, ובקיצור מה שרק בא לכם. תראו כמה שזה יפה. מחלצים את האותיות בצורה כזו. אני שמה על כל אות מעט שוקולד ומדביקה על המגנום הכי קל בעולם. תגידו לי אתם, יש יופי כזה? ותדאם! קבלו את המגנומים המושלמים שלי ליום האהבה, ואני אקח גם ביס כדי שתראו מבפנים. אומייגאד. קבלו את השלמות הזאת! אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות למי אתם הייתם מכינים מארז ליום האהבה. נראה לכם שאני לא אעבור למבחן הטעימה? ברור כאילו. טוב. כדורי שוקולד זה אהבת חיי. אין זה אהבת חיי. תראו איך זה נראה מבפנים. וואו, וואו, ועוד פעם וואו. וואו. וואו.